ישראל, וממילא מה התפקיד שלנו בתוך מה שקורה במדינת ישראל. ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, והראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. מקנה רב יש לבני גד ובני ראובן, למה אלה מקנה רב? שמעתי השבת, יש אומרים, למה דווקא להם היה מקנה רב ולשבטים אחרים לא היה מקנה רב? איך רק לשבטים האלה היה מקנה רב? מה? אז זהו, אז ראיתי השבת שהם אכלו מן, הם תמיד אכלו מן, שבטים אחרים היה להם הרבה תלונות על המן, ככה הזוהר מביא. שבטים אחרים היה להם תלונות על המן, ולכן השבטים האחרים היו עושים על האש מהבשר שהיה להם, אבל הם לא עשו על האש, אלא פשוט אכלו את המן, ולכן היה להם מקנה רב. טוב, ככה. ויבואו בני גד ובני ראובן ויאמרו אל משה ואל אלעזר כהן ולנשיא העדה לאמור, עטרות ודיבון ויעזר ונמרה וחשבון ואלעלה ושבעם ודמעו ובעון, הארץ אשר יקרא השם לפני עדת ישראל ארץ מקנה ולעבדיך מקנה. אומרים, אנחנו רואים פה ארץ מקנה, עבר הירדן המזרחי, אנחנו מבקשים לקחת את עבר הירדן המזרחי שהוא יהיה חלקנו ונחלתנו. עד כאן זה בסדר? בסדר מה שהם מבקשים? בסדר, אבל שימו לב עכשיו הפסוק הבא. ואמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. איפה מתחילה הבעיה? איפה מתחילה הבעייתיות בדברים של בני גד ובני ראובן? אל תעבירנו את הירדן. אנחנו נשארים פה, מעניין אותנו הכסף, מעניין אותנו הממון, ולא מעניין אותנו עזרת ישראל מיד צר. משה מזדעק, מזדעק. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? שאומר להם, תגידו, אתם בסדר? אין לכם אחריות לעם ישראל? אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? איך יכול להיות המשפט הזה? המשפט הזה שעד היום מהדהד בחלל של בית המדרש הזה, בחלל של החברה שאנחנו חיים בתוכה, איך יכול להיות שלא ניקח אחריות על עם ישראל? איך בא לכם בכלל רעיון כזה? ואז משה נותן להם נאום, ולמה תניעון את לב בני ישראל מעבור את הארץ? ואז הוא מביא להם את המרגלים, כה עשו אבותיכם, ויחרף השם ביום ההוא, וישבע לאמור, ויחרף השם בישראל ועיניהם במדבר 40 שנה, אתם ממשיכים את חטא המרגלים, גם הם לא רצו להיכנס לארץ ישראל. ואז הוא אומר להם, והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים. שימו לב, מה זה חוטא אצל משה רבינו? מי שלא לוקח אחריות להילחם עם עם ישראל. אתם יודעים, היום יש כל מיני דעות בעם ישראל, כל מיני אמירות מציבורים מסוימים בעם ישראל, שחטא זה להתגייס לצבא. משה אומר, חטא זה לא להתגייס. חטא זה לעמוד מהצד ולהגיד, אנחנו מעבר הירדן ואתם תתקדמו קדימה. תרבות אנשים חטאים, תראו משה, נכנס בהם בכל הכוח. כי תשובון מאחריו, ועשבות להניחם במדבר, ושיחתם לכל העם הזה. מה שאתם הולכים לעשות זה להשחית את כל עם ישראל. כי כל עם ישראל הולך להיות עם שלו, הוא לא אידיאליסט, זה לא יכול להיות. והגשו אליו ואומרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו. מה אומר רש"י? מה הם הקדימו למה? הקדימו את הצון לטף. רש"י אומר, בוא נראה את רש"י. חסים היו על ממונם יותר מבניהם ובנותיהם. הכסף הפך להיות אצלהם מספר אחד במעלה. איך, תגידו לי, איך בני גד ובני ראובן, בני השבטים, שבטים כל כך מובחרים, גד דוד יגודנו, איך הם רוצים להגיע לדבר כזה? איך ממונם יותר חשוב להם מבניהם ובנותיהם? התשובה לזה נמצאת בפסוק הבא, בפסוקים הבאים, שבהם אנחנו נראה מה המגמה שלנו פה בארץ, לשם מה אנחנו נכנסים לארץ ישראל, ואם נתבונן היטב בפסוקים האלה, אנחנו נבין שעל זה היום נטושה המלחמה והמערכה, לא המלחמה, חס שלום, מלחמה שלנו עם האויבים שלנו, אבל המחלוקת הגדולה בתוך מדינת ישראל, איך צריכים להתנהל, מה צריך לעשות,
מה תגובותינו לכל דבר? היא, נתון, היא ממש בפסוקים האלה, תראו, תראו איך, איך הכל טעון פה. ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל, עד אשר אביונום על מקומם, וישב תפנו בערי המבצר, בני יושבי הארץ. הם אומרים, משה, סליחה, סליחה, תדאג. אנחנו הולכים להיחלץ חושים, אנחנו הולכים להיכנס ראשונים, גדוד יגודנו, אנחנו הגדודים של הלוחמים, אנחנו הולכים להיכנס ראשונים. ובעצם, כמה שנים הם היו אחרי זה בארץ ישראל, עד שהם חזרו לבתים שלהם? כמה? 14, נכון? 7 שנות כיבוש ו7 שנות חלוקה. חבר'ה, מילואים של 14 שנה. גם כל גדולי המילואימניקים של זה, אף אחד לא עשה 14 שנה. הם, לזה הם מוכנים. ואז משה נרגע, לא נשוב אל בתינו, עד יתנחל בני ישראל לשנחלתו. ואז משה אומר להם, ויאמר משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו, מה כתוב כאן? לפני השם למלחמה. מה אמרו בני גד ובני ראובן? אנחנו נחלץ חושים לפני מי? לפני בני ישראל. מה אומר להם משה? תחלצו לפני השם למלחמה. ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם. עד ראשות אויבה מפניו, ונכבשה הארץ לפני השם, ואחר תשובו. כן? ואחרי זה אומר להם, בנו לכם, ערים לטפכם, וגדרות לצונכם. מה הוא מחליף עם מה? קודם כל, הטף, ואז הצון. דבר, אומר להם, תחזרו לפרופורציות. קודם כל אומר להם, המלחמה היא לפני השם, ולא לפני בני ישראל, ואחרי זה אומר להם, חבר'ה, הילדים הרבה יותר חשובים מהכסף. שימו לב פסוק כ"ה, והיום בני גד ובני ראובן אל משה לאמור, עבדיך יעשו כאשר אדוני מצווה. ועבדיך יעברו כל חלוץ צבא, מה כתוב כאן בפסוק כ"ז? לפני השם למלחמה. בסדר, ואז הוא אומר להם שוב פעם, והיום בני משה אליהם יעברו בני גד ובני ראובן כל חלוץ למלחמה לפני השם, ויענו בני גד ובני ראובן לאמור את אשר דיבר השם אל עבדיך נעשה, אנחנו נעבור חלוצים לפני השם ארץ כנען ואיתנו אחזת נחלתנו, ואז הוא נותן להם את עבר הירדן. שימו לב איך משה מעביר אותם תהליך, שהתהליך הזה הוא תהליך כפול. תהליך, קודם כל, מה הפרופורציות, מה חשוב ומה לא חשוב, מה יותר חשוב, כסף, בנים, חיים, ועל מה המלחמה. האם מלחמתנו היא מלחמה של עזרה לעם ישראל, או המלחמה שלנו על ייחוד השם הוא עושה מלחמה, כמו שאומר לנו הרמב״ם, ידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. על מה המלחמה שלנו? למה אנחנו באים לארץ ישראל? האם כדי להיות מקלט בטוח, או כדי להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש? כשבאים למקלט בטוח, כשבאים למקלט בטוח צריך לדעת שהתוצאה של זה היא תהיה הרסנית. משה אומר להם, אתם יודעים מה התוצאה של זה? ושיחתם לכל העם הזה. אם תבואו לפה בשביל מקלט בטוח, זה השחתה מוסרית, זה העדפה של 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 הצון על הטף, זה העדפה של הכסף ועל על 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 החיים, זה עיבוד פרופורציות. חברים, מה שאנחנו רואים מול העיניים כל יום זה הולך ונהיה יותר חמור מיום שלפניו. היינו השבוע אצל רבה משטרנברג, הוא התיר לנו מה שאני משתדל פעם ביום לעשות. הוא אומר שפעם, פעמה ביום הוא שומע חדשות כדי להתעדכן מה קורה פה במדינת ישראל, עד שמגיעים לדברים רעים ואז הוא מחבא. אני גם משתדל פעם ביום להתעדכן מה קורה במדינת ישראל. וכשאתה שומע, רואה מה קורה במדינה, אתה רואה מצד אחד כזה חיוב, כזה טוב, כזה עם ישראל מתקדם קדימה, ובאמת, הורגים את ראשי הנחש, ונלחמים, וברוך השם, באמת יש... אבל אתה שומע דברים אחרים ואתה אומר, איך הגעתם לזה? איך יכול להיות שמביאים מחבל שיעיד מחבל? מי יודע מה עשה פה בשמחת תורה? והוא יעיד נגד חיילים שלנו? כאילו, מי מדמיין לעשות דבר כזה? כן, זה קרה השבוע. איך עיריית תל אביב מתירה תפילות למוסלמים עם מחיצה כשהמוסלמים שם קוראים קריאות בעד החמאס? ואוסרת תפילות ליהודים עם מחיצה בלב תל אביב. איך, כל כך הרבה אבסורדים, איך? הבג"ץ בכלל דן אם להביא כספים לרשות הפלסטינית, שיתנו את זה למחבלים, כל מיני דברים. אבל אני אומר, זה התחיל ביישור הזה, חס ושלום להגיד על בני גד ובני ראובן, אבל משה מיישר את בני גד ובני ראובן, אומר להם, חבר'ה,
זה לא מקלט בטוח, זה לא איזה חברת שותפים שאנחנו עוזרים אחד לשני, כי בחברת שותפים שעוזרים אחד לשני, אין מוסר מוחלט, אין אמת ושקר, אין טוב ורע. אז אתם תעדיפו את הרצון על הילדים. אבל בחברה ששם השם מוביל אותה, חברה כזאת יש בה טוב ורע, יש בה אמת ושקר, יש בה מוסר מוחלט. וברוך השם, ברוך השם שעם ישראל, אני לא שמח שפרצו לבסיסי צה"ל בשבוע שעבר, זה לא נכון, לא צריך לעשות גם כשכועסים, לא צריך לפרוץ לבסיסים, אבל ברוך השם שעם ישראל מתעורר, עם ישראל מתעורר, ולא מוכן לשתוק, לא מוכן לשתוק על, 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 על עוולות שנעשות כאן במדינה, על עוולות במערכת המשפט, על עוולות, על עוולות שאי אפשר לספול אותם, זה לא יכול להיות, לא יכול להיות שעם ישראל יואב את שונאיו, ישנה את אוהביו, זה לא קורה, זה לא מתאים. ועם ישראל מתעורר, ועם ישראל הולך עכשיו כמעט כל יום להפגין בבגרץ, ולהפגין איזה... כי מלחמתנו היא על ייחוד השם, מלחמתנו היא לפני השם, ועל זה אנחנו יוצאים למלחמה. וחברים, מתוך המבט הזה, אנחנו ניגשים לשנה ב'. מתוך המבט הזה ניגשים לשנה ב', אנחנו הולכים לעשות כאן היסטוריה במדינת ישראל. אנחנו הולכים להרים את מדינת ישראל.